שלום לכולם, שלום, היום אנחנו הולכים בונסואר אוקיי, we'll start with... עכשיו באמריקה ישמעו אותי? כן, ישמעו כולם. מה אמריקה זה אירוויזיון? אבל תמצלם. מה? אזרבייג'אן! טוב, אנחנו מתחילים עם אזרבייג'אן. לאזרבייג'אניק? לא, עד את האדבלוק, טיפשה. איזה ארבע? ארבע? מה אנחנו עושים בו?
לא יודע, מרגיש לי שהיא מדברת כזה מהלב, היא שרה משהו, אני לא יודע מה היא שרה, אבל זה נשמע מאוד... הרי היא אמרה שהוא מאוד אוהב את זה. זה לא מזכיר לך את ריאלי משקרה? זה חמש. יש לה שיר מלא, מזכיר קצת את השנים השמחות של יוון, לא בכלל. אני רוצה לתאר אותה. אני חסר לי קצת, משהו.
essere prima, oggi non fa male, il cielo non fa sconti. Don't you?
קצת סנאפ. לא, קייס זה אלף. קייס זה אלף.